נפלתי לפני 2 שברתי רגל וכתף. הייתי ב2 בתי חולים, וחזרתי מהרצפלד, הייתי בכיסא גלגלים. ואז רקפת התחילה לעשות לי את התרגילים, והיא עושה לי כל שבוע את התרגילים, שאני חושבת שהם עושים לי טוב מאוד. והיום אני הולכת לחוגים בקיבוץ. בהתחלה לא הצלחתי לעשות את כל התרגילים, היה לי קשה מדי. היום אני עושה את כל התרגילים. גם את הקשים אני עושה, אבל קשה לי לפעמים. הרגליים מאוד התקדמו. אני נהנית ואני מחכה ליום שלישי שרקפת תבוא.